תריסי גלילה. איזה דבר מעצבן. כל עוד הם לא נתקעים, החיים דבש. אבל כשהם נתקעים, עכשיו אתה עובד אצלם, לא הם אצלך. יש את הקטע הראשון, כשהם עוד קצת מתפקדים, אבל לא נסגרים על עצמם. אתם פותחים או לא? אתם סוגרים או לא? תחליטו כבר, מה, אני עובד אצלכם? לך תדבר על חלון. זה קצת כמו לדבר אל הקיר, רק שהוא כאילו פתוח לדיון. בתכלס הוא תקוע רק בעצמו, מטריס בך. אתה לא מעניין אותו. יש לו את העניינים שלו. כבר שנים שהוא עובד אצלך. כל יום, לפעמים כמה פעמים ביום. פותח כשאתה אומר לו, סוגר כשאתה אומר לו, צייתן, קורבן. אין לו כוח עליך. נשחק, עד שהוא נקרא מזה. בבת אחת, יחסי הכוחות משתנים. אתה רוצה שהוא יחזור לתפקד? תשקיע. תגלול איתו את כל ההיסטוריה, תפרום איתו את כל הקשרים, העיוותים, תיישר אותו חזרה על עצמו ותדאג לכל השלבים שהתיישבו במקומם. ואז, רק כשהוא שוב סגור על עצמו, הוא מוכן ומזומן. עד לפני רגע מזומן הייתה ממש מילה יפה. עכשיו אני בורחת ממנה כמו ממגפה. כי למי יש כוח שוב לצאת למסע חיפוש ואיתור? איזה שם מכובס זה, שימוע. הרי ברור לכולם שהדיון סגור. זה משבר אמון, אין לזה שום שם יותר מתאים. משבר אמון בין תריסים לבין משכי חוטים. וכמה קשה לצאת ממנו מחוזקים. אבל בשקט שנוצר אחרי הסערה, יש זמן יקר להקשבה וחקירה. זמן לשאלות שאולי נמנענו מלשאול. זמן לגלול, להרפות, מהשוט. כולם עושים טעויות. עכשיו זמן לחמלה ומילים מרפאות. כי אם יש משהו שלמדתי על עולם העבודה ועל תריסי גלילה, היא שכל סוף הוא גם התחלה. שלא תמיד את יכולה לדעת מאיפה ולמה זה בא. אבל אם חמוץ לך, תמתיקי, תמהלי ותשתי לרוויה. כי אולי בדיוק עכשיו צריכים אותך במקום אחר, ומרוב שהיית עסוקה פה התקשת לשחרר. או אולי בכלל הכישלון הוא מסדרון לפתרון. אולי כל מה שהיית צריכה זה רק לשנות מקום. אולי לרקוד על כל החתונות, או לאזן את השמיכה. אומר שאת מפסידה גם בקריירה וגם במשפחה. אולי אם תדבקי בתריס אחד כרגע ותתני לו חום ואהבה, הוא יחזור לעשות עבודה ממש טובה. אולי את over-qualified או overdoing. זה משנה. הרי המשאית עם המדליות תקועה בדרך, ובינתיים את רק מתישה את עצמך. אולי מצאת תריס טוב או מושך חוטים מעולה. אבל כרגע זה סיוט, ואת לא רואה איך יוצא טוב מכל זה? אולי את פשוט ראויה, כפי שהינך, מעצם היותך. אולי המושך עיוור לראות את תרומתך? אולי הבטלה והאבטלה היא זמן להרחיב תודעה. ולגלות שאת כבר תריס חשמלי ולא תריס גלילה. אולי בכלל הדרך להפעיל אותך היא ניצוץ ולא חוטים. או שאת כבר מתאימה לחלונות יותר רחבים. אולי הגיע הרגע להיסגר על עצמך, בידיעה שאת במסלולך, להמשיך ישר ולמגנט אלייך
חלונות פתוחים שמחפשים תריס ממש אוצר.